טוב, 13 לרביעי 2021, אנחנו בעוד סרטון, סרטון מספר 2 היום וככה, מה שנעשה כרגע אני הולך לעשות לכם הסבר קצר על החישוב המהיר של וורן באפט, איך וורן באפט מחשב בצורה מהירה, כמובן זה רק ההתחלה מחשב בצורה מהירה, האם הוא רוצה להמשיך לבדוק מניה או שפשוט לעזוב אותה היו איזה כמה שאלות על זה? אז אני הולך אה, לתת איזה 2-3 שתי, דקות על זה, או אפילו יותר קצת ואחרי זה נעשה סקירה על התיק שלנו שהיה לנו אה, ירידה רצינית אתמול, היום אנחנו עולים יש פה מניות איסטה למשל עולה בעשרה אחוזים, אני לא יודע למה אפילו אבל זה נחמד דימרי כבר במאה אחוז רווח ומצד שני יש לנו את הספקולציה הסינית ליזי ש... שעוברת למטה ב-7% וחוזרת למחיר הקנייה. למי שזוכר, הייתה כבר באזור ה-14 דולר. הזוי. מניות, כן. אוקיי, אז לפני שאני מתחיל, כמובן, אם אתם לא רשומים, תירשמו, תעשו לייק, תפעילו את הפעמון, יעזור לי מאוד לקדם את התוכן הזה ולהנגיש אותו לאנשים נוספים. ככה, נתחיל עם החישוב של וורן באפט. עשיתי לכם פה איזה צילום, כן, הנה זה, אוקיי, אז וורן באפט אוהב, אוהב אוהב חברות עם מכפיל רווח קטן מ-15, כמובן שהוא יכול גם לקנות חברות עם יותר, אבל הוא אוהב את זה פחות מ-15, זה כאילו אומר, אה, חברות שמתומחרות עם מכפיל רווח פחות מ-15, מכפיל רווח זה אומר כמה הבורסה, כמה השוק מוכן לשלם על הרווח של החברה, ובגדול זה אומר שאם אתם משלמים אה, מכפיל רווח 15 או פחות, זה אומר שאתם מחזירים את ההשקעה שלכם בפחות מ-15 שנה. כמובן שזה קשור גם לצמיחה, שימו לב. אוקיי, וה, והדבר השני שהוא אוהב זה אה, מכפיל הון של פחות מ-1.5. כמובן שהוא גם ירשה לעצמו לקנות עם אה, מכפיל הון גבוה יותר, אבל הוא אוהב את זה נמוך יותר, אה, באזור ה-1 או ה-0.7. למה זה? אה, מה זה? מה זה הון? הון אה, זה אומר, ברגע שמוכרים את החברה, לוקחים את כל הכסף, לוקחים את כל הכסף של המכשירים, של הנדל"ן, של כל מה שיש, משלמים חובות, בסך הכל מה שנשאר לנו זה ההון. אז וורן באפלט אוהב חברות שברגע שיש בעיה והוא מוכר אותן, הוא מקבל את כל הכסף אליו, הוא מקבל את כל הכסף שהוא השקיע. ואם אפשר אפילו יותר, שזה אומר מכפיל רווח, eh, סליחה, מכפיל הון פחות מאחד. אוקיי, okay, אז זה אומר, יש פה איזה סרטון, אני אשים לכם לינק לזה. כן, אני אשים לכם לינק לזה, יש פה אחלה שיעורים eh, של We Study Billionaire באפט, אוקיי, okay, eh, של eh, בחור בשם פרסטון פיש, פרסטון פש, פיש. אוקיי, תראו, אז... ברגע שיש לכם uh, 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 מכפיל און זה נקרא price to book value שהוא פחות מ-1, שניה נראה פה איזה קטע, אני מנמיך את זה. אוקיי, okay, אז אם יש לכם uh, מכפיל און של uh, פחות מ-1, ברגע שהעסק נסגר ואתם מוכרים הכל, משלמים את כל החובות, אתם נשאר לכם כסף. שימו לב, אנחנו רוצים מרווח ביטחון, אוקיי? אז אנחנו רוצים מרווח ביטחון במכפיל הרווח וגם במכפיל ההון כמה שיותר נמוך. אנחנו נרצה, כמובן שלפעמים חברות עם מכפיל הון נמוך אה, זה חברות עם רווחים בעייתיים. אז אה, תיקחו את זה בחשבון שזה רק הבדיקה הראשונית, אנחנו גם נרצה לבדוק אה, מצב חוב, כן? אוקיי? סתם ככה למשל אני אתן לכם. שנייה אחת, אני קודם כל אסיים את זה. אוקיי, אז אנחנו רוצים מכפיל רווח פחות מ-15 או מתקרב אליו, מכפיל הון פחות מ-1.5 ובסיכום אנחנו עושים, בסיכום זה יוצא, בואו ניקח את המחשבון, כן, מחשבון, נשים את זה פה, 15 כפול 1.5, אנחנו נרצה מספר פחות מ-22.5, או קרוב אליו, או משהו קצת מעל זה בסדר, אפשר גם לקנות, אבל עדיף פחות מזה. ואני גם אתן לכם דוגמאות לחברות שיש להן מספרים שהן פחות מזה, והן חברות מעניינות, וזה נותן לכם, נקודת, נותן לכם נקודת מבט ממש ממש טובה, ויכולת לבדוק מהר מאוד חברות. חברים, כמובן שאת כל החברות צמיחה מטורללות שאין להן רווח, אתם לא יכולים להכניס לחישוב הזה אז כל ה... חברות uh, uh, Xpeng וניאו וכל ה-EH uh, האלה וכל uh, החברות פלטון האלה, כן? אתם לא יכולים להכניס לתוך החישוב הזה. זה חישוב שהוא מאוד מאוד שמרני, כן? אבל הוא הולך לעזור לכם מתי שיהיו נפילות, אתם תהיו בחברות זולות וטובות ותוכלו לקנות עוד. זה כמו שאני עושה בדרך כלל, אוקיי? אז... Uh, 22.5 אנחנו נרצה לראות מחיר שהוא פחות מזה, פחות מ-22.5, מכפיל רווח, מכפיל הון, שימו לב, מכפילים את זה ביחד, 22.5, ומחיר מתאים, אנחנו נרצה פחות מ-22.5, ובואו נראה דוגמאות לזה. שוב, זה רק בדיקה התחלתית, בדיקה מהירה של וורן ופט, ונותן לכם עכשיו דוגמה לחברות ש... בואו נראה, למשל, לטופ מערכות שהכנסתי לאחרונה, הכנסתי לאחרונה ונותנת עבודה ממש ממש טובה. טופ מערכות, טופ מערכות אנחנו כבר ברווח של 8%. אני הולך להמשיך ולהיות אגרסיבי על טופ, כן, אבל זה עניין אחר. מנהל טופ, בואו ניכנס, אנחנו הולכים לטופ וליחסים פיננסיים. פה אנחנו יכולים לראות את מכפיל הרווח. שימו לב שמכפיל הרווח הוא בדיוק על 15, 15.4.82, אז זה בסדר לנו, מתאים לנו. ואנחנו רוצים להכפיל את זה במכפיל ההון, שהוא 3. אז כבר אני אומר לכם שטופ היא מעבר למה שעושה, אה, מעבר למה שרוצה וורן וואפט, אבל מה שיש לטופ זה צמיחה. מדובר על חברת אה, תוכנה עם צמיחה טובה, אז נעשה 3 כפול 15, אנחנו כבר ב-45, אז טופ לא מתאימה לחישוב המהיר של וורן וואפט. אוקיי, סתם ככה למשל. אה, בואו נלך למניעת פלרם, אוקיי? שימו לב, שוב, חישוב של וורן וואפט זה לא החישוב היחיד לעשות. כן? אתם יכולים להסתכן ולקחת חברות עם צמיחה טובה, ואז אתם אומרים, אוקיי, אז הרווח יגדל, אז מכפיל הרווח העכשווי הוא לא כזה מתאים. אוקיי, אה, בואו נראה את פלרם עכשיו. פלרם, שימו לב, פלרם היא מכפיל רווח של שלוש. אוקיי, אז כבר אני אומר לכם, היא הולכת להיכנס מאוד מהר לחישוב של וורן ברפט. כפול, מכפיל האון, שהוא אחד. כן? אז פלרם בי פאר נמצאת בתוך... המנגנון של וורן בראפט, אוקיי, מכפיל רווח, אני לא יודע איך זה שלוש. אה, מוזר מאוד. פלרם, אוקיי. בואו נלך לעוד אה, חברה ונראה אם האם היא יכולה להיכנס. כן, אז קודם כל אה, פלרם נכנסת לתוך החישוב הזה, ובואו אפילו נוסיף אותה לתיק ההשקעות, של... למעקב. איך הוא תדעו, אולי נוסיף אותה מתישהו נתחיל לקנות אותה. יש לנו פה את פלרם. לא יודע. כן, אז אפשר להכניס אותה לתיק, פלרם. אפשר להכניס אותה לתיק המעקב ולבדוק אותה later כן, אה, חברה נוספת, בואו נלך על אה, דיסני. כן, אה, נלך על דיסני. דיסני, וניקח את מכפיל הרווח. אין לדיסני רווח כרגע, שימו לב, החברה. עדיין לא מראה שורת רווח, היה לה שנה קשה, כן? ומכפילה אונו 3.9. בסך הכל נראה שדיסני לא הייתה נכנסת לחישוב של וורן באפט. כן, אז וורן בפט מצמצם וזורק המון המון מניות, זורקים לו המון המון אה, מניות ושמות, והוא פשוט זורק את כולם, זורק, זורק, זורק. אגב, את אפל הוא קנה עם מכפיל רווח 10. למי, ש... למי שזוכר, אפל הייתה עם מכפיל רווח 10 ברגע שוורן בפט התחיל לקנות אותה והוא המשיך לקנות אותה עם מכפיל רווח 15 ו-20. <סיע> כרגע אפל, אפל כבר יקרה טיפה, אבל עדיין uh, מחזיק ממנה המון, כי הוא לא כל כך שווה לו למכור, כי הוא הולך לשלם uh, מס מאוד מאוד גבוה. אפל כרגע, אפל, עם מכפיל רווח, uh, מכפיל רווח 35, אז בואו נגיד שוורן בפט <סיע> היום לא היה מתחיל להיכנס לאפל. כן, הוא היה מחפש חברות עם מכפיל רווח מתחת ל-20, מתחת ל-15, ואפילו 10. אם הוא היה מצליח למצוא מציאה עם מחפיל 10, הוא היה הולך על זה. אוקיי. Okay. עכשיו, דבר נוסף שאפשר לבדוק בחישוב המהר של וורן באפט זה מצב חוב. ואני הולך להראות לכם, למשל, בפלרם, נבדוק את מצב החוב. ווורן באפט, וורן באפט אוהב את היחס חוב להון לא... ארוך טווח, סליחה, יחס חוב להון לא... לא... כולל ו... ארוך טווח זה יחסים, יחסים דומים, אוהב את זה מספר מתחת ל-50%. זה אומר שהחוב שלנו הוא מתחת ל-50% מההון. כן, אנחנו לא רוצים חברות ממונפות מדי, אנחנו לא רוצים חברות, למשל, אני אתן לכם דוגמה לחברה ממונפת מדי. למשל, בואו נראה... Mm, אני חושב שיש בעיה עם... Uh... בואו ניקח את המניה המדוברת היום, uh... GameStop, uh, GME. GME, GME, למה זה לא נותן לי? אוקיי. Okay. GME, GameStop, בואו נראה מה מצב החוב שלה. ניכנס לפיננסים. סתם אני לוקח איזה דוגמה קיצונית, חברות שלא לא היו נכנסות לחישוב של וורן ווארן בכלל. וורן וואפט אוהב... שימו לב, למשל פה יחס חוב לא ארוך טווח ויחס חוב... החוב של GME לא כזה גדול, האמת. אוקיי, זו לא איזה דוגמה טובה. בואו ננסה חברה אחרת, בואו נראה מה מהמצב של טבע. אני, לפי מה שאני זוכר, מצב של טבע לא היה טוב מבחינת החובות. כן, ניכנס לטבע וניכנס לפיננסים. כן, יש, יש המון המון, אה, המון, המון אה, פרמטרים, אבל בסך הכל אפשר לעשות בדיקה מאוד מאוד מהירה. האם אנחנו רוצים להיות במה? האם אנחנו רוצים להמשיך לבדוק מניה או פשוט להעיף אותה קיבינימט? לפעמים אה, פשוט עיר, אה, עדיף לנו להעיף אותם. אוקיי, אז הנה, טבע למשל לא הייתה נכנסת לתוך התיק אה, של וורן באפל, למרות שהוא כן הכניס אותה. אני <laughs> לא יודע למה. Uh, יכול להיות שבגלל שהיא, שהיא זולה, יכול להיות שבגלל שהמחיר שלה מרוב שהיא ירדה, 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 פשוט המחיר כבר שווה את זה, אני לא יודע. אבל uh, יחס חוב להון, שימו לב, ליחס חוב להון ארוך טווח וכולל מעל ל-200, מדובר על חברה עם חוב מאוד מאוד גדול יחסית להון שלה, זה אומר. שברגע שאתם uh, מוכרים אותה לא תשארו בכלל עם כסף. Uh, כן, שימו לב, גם אין לה פה טבע, אין לה גם uh, מכפיל רווח. Uh, מכפיל ההון שלו 1.2, אז בואו נגיד שמכפיל ההון הוא טוב. Uh, בקיצור, זה החישוב של וורן בראפט, נחזור על זה. בקטנה. אנחנו אוהבים. 바, uh, סליחה, בראפט אוהב. זה לא זה, בואו נעשה את זה כאן. חישוב מהיר, חישוב מהיר של וורן ברפט, מכפיל רווח, אנחנו אוהבים פחות מ-15, מכפיל מכפילון פחות מ-1.5, בסך הכל אנחנו עושים חישוב 15 כפול 1.5 זה 22, אנחנו בסך הכל נרצה לראות מספר משוקלל פחות מ-22.5, כמובן שאפשר לקנות יותר גם, אבל עדיין אופטימלי להביא מספר שהוא פחות מזה, אנחנו מקבלים מרווח ביטחון הרבה יותר טוב, כן, שיכול לשמור עלינו בזמן של... נפילות ושלא פתאום נהיה עם חברות שמתומחרות מאוד מאוד גבוה. אה... למי שחווה את זה באזור של ינואר, פברואר, מרץ, היה ירידות מאוד מאוד גדולות בחברות הצמיחה. חברות שהיו מתומחרות במכפילי מכירות גבוהים, עזבו מכפילי רווח, מכפילי מכירות של אה... 50 ו-100 חברות כמו אה, זום. זיהם. סתם אני אתן לכם דוגמה, אנשים קונים חברות במחירים הזויים. הזויים. עדיין, מכפיל רווח של זרום הוא 143, מכפיל מכירות הוא 36, גם אחרי שהחברה ירדה מ... ירדה כמעט איזה... אולי איזה 45 מ-590 ל-330. אחרי כל הירידות האלה עדיין החברה היא מכפיל מכירות, לא מכפיל רווח בכלל, מכפיל מכירות של 36, כן, ו-Price to Book 23, ופה אנחנו בכלל רוצים 1, 2 או אפילו, אפילו פחות. לחברות כאלה יש הרבה לאיפה ליפול. כמובן, מה שמגן עליהם זה הצמיחה. שימו לב לצמיחה שלהם. מכירות, שימו לב לצמיחת המכירות, מטורף, 360. חברים, מדובר על חברת צמיחה קיצונית, 360, לא סתם הבורסה מוכנה לשלם עליה, המשקיעים מוכנים לשלם עליה 143, מכפיל רווח של 143, זה אומר שאם הרווח שלה נשאר ככה, רק עוד 143 שנים תקבלו את הכסף שלכם בחזרה, את ההשקעה שלכם בחזרה. אז תקבלו את זה בחשבון כמובן, יש לשכלל גם את הצמיחה של המכירות, אבל לא לשלם מחירים. הזויים, כן? גם למייקל ג'ורדן יש מחיר, כן? גם לשחקן הכי טוב יש מחיר. לא מחיר, מחיר אינסופי, כן? זה שזו חברה טובה, זה לא אומר שצריך לשלם עליהם מחירים עם הזויים. אה, יודע מי שקנה את זום אה, פה, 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 וכמובן, כמובן שזום יכולה להיות עוד שנה, שנתיים, שלוש במחיר גבוה יותר, כמובן. הבורסה זה דבר הזוי, מטורלל. Ee, זהו. זה לגבי החישוב המהיר של וורן באפט, מקווה, אם אתם רוצים שאני ארחיב יותר, אני אכנס ככה לממש קטגוריה-קטגוריה של מכפיל הון, מכפיל רווח, מכפיל... אני יכול גם לעשות את זה. נשאר על זה, נחזור לבייסיק, אם זה בסדר, אני אוהב לעשות את הסרטונים האלה. ואני אשים לכם לינק, כמו שפשוט תחפשו את זה ביוטיוב, זה נקרא We Study Billionaires, ותיכנסו. תראו זה פה, את, uh, סליחה, תלכו לפרסטון פיץ' uh, או שתחפשו את ויסטאדי ביליונרס ופה יש לכם שיעורים של וורן באפט. כנסו פלו, פה לפלייליסט, זה אפשר לסגור. כנסו לפלייליסטים, יש לכם פה שיעורים של וורן באפט, כמעט איזה uh, עשרה שיעורים, מעולה. יש לכם פה גם פודקאסטים על ביטקוין, אם אתם בקטע של אנגלית, כן כמובן, אם זה אתם רוצים בעברית אז פחות. כמובן שאפשר להפעיל גם תרגום, אני חושב. אוקיי. טוב, אנחנו עושים סקירה קצרה לתיק שלנו. סקירה קצרה לתיק, תיק 2020, בואו נראה איפה אנחנו עומדים. אה... בסך הכל עוד פעם, היה לנו אתמול ירידות, היום עוד פעם אנחנו אה, די בסי. בואו ניכנס לעסקאות. פוזיציות סגורות, בואו נראה איפה אנחנו עומדים. כן, אנחנו די בשיא 41 אני חושב שלא היינו גבוה יותר, אנחנו בסך הכל 41,000 רווח כולל של פוזיציות פתוחות וסגורות. כמובן שאפשר להוסיף לזה דיווידנדים של עוד איזה סביבות 2,000 שקלים, אז בסך הכל אזור ה 435 43, 43 רווח כללי על התיק מתחילת התיק שלנו. ו בואו נסתכל על החזקות קצת. החזקות יש לנו עליות, אני חושב בגדול שתל אביב מושכת אותנו קדימה, ואני שמח שאני כמעט 50-55 מהמניות שלי נמצאות בבורסת uh, תל אביב. החברות שם, אני חושב שהן עדיין זולות, כמובן שהן עלו הרבה יחסית. אפשר לראות, uh, לקחת פה למשל את מדע תל אביב 125 וכבר תראו ש... כבר השנה, שנה אחת אחורה, כבר עם 27 אחוז, כמובן. אני חושב שרק התחלנו לגרד את היציאה שלנו פה. כמובן שהכל פתוח, אנחנו יכולים לקבל כיוונים, לקבל תיקון לפה. אבל אני מאמין שתל אביב עדיין במחירים טובים. יש לה עוד הרבה פער לסגור מ... אולי זה לא כל כך הרבה, זה כבר מתחיל להיסגר, אבל עדיין. יש פה עוד כמה וכמה אחוזים לעשות בתל אביב. טוב, אז אנחנו חוזרים לתיק, יש לנו את איסטה שהיום מזנקת, כמו שאמרתי, אני לא יודע. אני לא ממש הולך לבדוק את זה גם. פשוט אני בוחר חברה, בודק אותה, קונה ונותן לה לעבוד. דימרי, עולה היום בשלושה אחוזים וכבר מסיימת, נכנסת למועדון המאה עם אלפא ביצי, מאה אחוז רווח. דימרי, למי שזוכר, קנינו במספר פעמים, החל מ-1 ל-4, סימוש ברקורונה, למי שזוכר, קנינו אותה במחירים ממש טובים. זה דימרי. מה עוד יש לנו בעולות היום? עוד היום יש לנו את uh, טופ, uh, כמובן שעדיין אני אגרסיבי עליה. מקווה שלא יהיה למחיר גבוה מדי. יש לנו את אפל שעולה היום ב-2.5, גולן עולה ב-2.5, ריאלקו ממשיכה, כבר עם 40% רווח, ויאקו מטפסת אחרי שירדה אתמול חזק, מטפסת, אנחנו כרגע עדיין בהפסד עליה, כליל עולה באחוז, פייסבוק עולה, בואו נעשה מי יורד היום, יש לנו את ליזי כמובן שכבר... מתממשת לנו. למי שזוכר, ליזי היינו כבר עם רווח של 4,000 שקל עליה. כמובן שזה הסיבוב השני, למי שזוכר. מג'יק uh, עדיין במגמה שלילית. וולט דיסני, חושב לקנות אותה בקרוב. וואנגרד uh, גם אני רוצה לקנות. בקיצור, אני רוצה לקנות את כולם פה, אין לי שום בעיה. Uh, כמובן שהחודש נראה לי קצת אני אוריד את הדפשה, אני אוריד את הגז, אני אוריד את הלחץ מהדפשה. Uh, ואולי אני אחזור לקניות, אולי עוד שבוע-שבועיים. Uh, הוספנו המון לתיק, התיק כבר על אזור מאתיים אלף בואו נראה קצת מאוד אפשר ללמוד פה. בגדול, מבחינת uh, חודש אפריל עדיין אנחנו במינוס, היינו בפלוס, התחלנו uh, במינוס. היינו בפלוס, לפני איזה יומיים, עכשיו מינוס, בגדול, נראה איך זה הולך להסתיים. מבחינת הקצת הנכסים, חברה מספר אחת בגודל של הבתיק שלי היא VYM, אחרי זה זה פייסבוק, סליחה, חברה מספר אחת זה פייסבוק עם 5.8, אחרי זה זה VYM, אחרי זה זה... לדעתי יש לנו פה את אפל, לא אפל, יש לנו את פפסיקו עם 5.1 מי עוד? פפסיקו ואפל, אוקיי, אז יש לנו את VYM, FB, פייסבוק, אחרי זה פפסיקו, PEP, אחרי זה אפל, אוקיי? VYM, פייסבוק, אפל, פפסיקו, זה החזקות הגדולות ביותר בתיק, כמובן שזה לא המלצה או משהו כזה. חברים, תעשו את הבדיקות שלכם על המניות. Ee, בסופו של יום זה רק דעתי, ולמטרת בידור בלבד. שימו לב, מטרת בידור והעברת ידע. אוקיי. זהו, אז נסכם. עשינו, אה, דיברנו על חישוב מהיר של וורן באפט, מכפיל רווח, מכפיל הון, מצבי חור. אה, נתתי לכם דוגמאות למניות. עם uh, מספרים שמתאימים לזה, מספרים שפחות מתאימים לזה, כמובן זה רק בדיקה אחת מתוך התחלה של כמה וכמה uh, בדיקות מצב חוב, צמיחה, uh, לא חסר מספרים ומכפילים uh, לבדוק. Uh, תעברו על הערוץ ויסטרדי ביליונר ודיברנו על התיק שלנו שנמצא כרגע בשיא ההיסטורי שלו. Uh, 43 אלף שקל רווח מאז תחילת התיק, כן? יאללה. יאללה חברים, עד כאן הסרטון הזה, נתראה ללתר, תעגבו, תעשו לייק, ביי.